אז בואו נתחיל מזה ש... תודה רבה כמובן לעמית ולעמיתים מטיולים על המפעל האדיר שלהם. זכיתי ליהנות ממנו גם בהתחלה, בתחילתו בדרך, ולא להאמין לאיזה מקום הוא הגיע. לי קוראים ישראל, ישראל פורט. אני פה במרכז סיור ולימוד בשבילנו, שיושב בזכרון יעקב. להפוך את הכל של סוסיה? אה, שלא זה. לא, אני במקור מסוסיה, אני גם גאה בזה שאני מסוסיה במקור. אז מה עם זה? אה? לא נורא. לא נורא, לא נורא. אנחנו מתמקדים באזור הכרמל, יש לנו כל מיני סיורים, כל מיני תחומים, בעיקר לתלמידים, מבוגרים, חיילים, פרויקטים כמו מסע בר מצווה, אבא ובן מצווה, או אימא ובת מצווה. יש לנו כמה מסעות וכמה, איזה 7-8 מסעות כאלו. גם פרויקטים מסע סבבה, סבים סבתות, שהתכוננו לנכדים שלהם, להעביר להם סיורים. וכן גם כן סיורים איכות, סיורי איכות כמו בסגנון הזה. ואני אגיד לכם אפשר להגיד שאני טיפה מתרגש. למה? כי אין ספק, המקום הזה שקוראים לו מצודת הבמה, הוא אחד המקומות היפים, ואני לא זה שאומר את זה, אלא כל האנשים שאני קורא אותם, אחד אחרי השני אומרים באמת שזה אחד המקומות היפים בכרמל, באזור הכרמל, אם לא גם כן, כמובן גם כן בארץ. הכרמל הוא בין היפים בארץ, כמובן. איך הגעתי אליו למקום הזה? אז זה במסעותיי ככה בחיפוש ולנסות להבין איפה היה מעמד הכרמל, מעמד של אליהו בהר הכרמל, הגעתי לשם, ואנחנו ניגע, בהבנה רגע, כי יש לנו את המוחרקה, נכון? אז אנחנו ניגע בסיפור הזה, למה המוחרקה, בסוף יצאתי משם וחיפוש מקום אחר. וזהו, יש לנו ככה 3 תחנות, אחת באמצע דרך הירידה, אחת במצודת הבמה, שם עצירה ארוכה, וגם יש שם איזו הפתעה אולי, ככה מעניינת, ובאמצע העלייה חזרה למעלה. הזמן שלנו הוא לא הרבה, יש לנו את השבת שנושפת בעורפנו, אנחנו נצטרך כן להיות זהירים, אבל כמובן בזהירות. יש לנו פה את שכונת זוכלוק. שכונת זוכלוק בערבית זה מחליק. מעידים על זה גם כן פון מולינן או מילינן, כל פעם אני קורא את זה במקום אחר, כל פעם זה כתוב בצורה אחרת. הבחור הזה שהלך פה וגם כן הלך למצודת הבמה, מעיד גם כן על המקום הזה ואומר, כנראה שזה באמת מעיד על הדרך שאנחנו הולכים לרדת אותה, מה גם שרטוב. אז להיזהר גם מהסלעים, גם מהעלים, העלים של חורש ים תיכוני מאוד מחליקים, אז לשים לב איפה אתם דורכים, ויאללה, שיהיה לנו בהצלחה. בואו נתחיל ללכת, אנחנו יורדים עכשיו למטה. טוב, אז... ברוכים הבאים להר הכרמל, לחלק היותר מעניין של הר הכרמל. המורדות הצפוניים הדרומיים... איך קוראים לנחל הזה? לא, אין לו, זה נחל בלי שם. יש עוד כמה נחלים בהמשך, נחל רועי, נחל ואדי השעיר, שגם כן הרחוב למעלה ראיתם אותו, גם כן מזכירים אותו בכמה וכמה אנשים שמסתובבים פה באזור. לא לכל נחל יש פה שם. עלי עדין בערבית. עלי עדין? בעמוד ענן. נכון, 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 כי הוא יורד מהחורבה. עלי עדין, חורבת עלי עדין, נכון, נכון, סליחה. אז זה הנחל. אליהו בהר הכרמל. זה הסיפור שלנו, הר הכרמל. מחולק לכמה חלקים. יש את החלק הנמוך שנמצא באזור זיכרון. אפשר לראות מזיכרון כל הזמן את ה... כל הזמן נוסע שם, אני רואה שם את המדרונות, את המבנה של הכרמל בצורה מאוד מאוד יפה, שמשם זה מתחיל לטפס למעלה, יש לנו את הכרמל התיכון. והכרמל הגבוה שמתרסק לנו מה שנקרא שבר יגור. שומעים אותי?
שומעים אותי טוב, נכון? אני לא צריך את זה. אני אשאיר את זה, אוקיי, סבבה. אז כעיקרון, ככה המבנה של הכרמל, המבנה של הכרמל הקלאסי, יש לנו כמובן כל מיני תוספות שמדברים על הכרמל רבתי, אז מדברים גם כן על רמת מנשה לפעמים, מוסיפים גם שם את המישור החוף, אבל תכלס, הכרמל שלנו, עכשיו מדברים על הר הכרמל, רכס הכרמל הקלאסי, זה הדבר הזה, מה שפה מסומן. הדבר הזה זה 232 קילומטר רבוע, זה הגודל של המקום הזה, ומוזכר בהרבה בתנ"ך, לא הרבה, לא הרבה, אבל הוא מוזכר בתור מקום עם המון המון צמחייה, שהרבה אנשים התחבאו שם, שגם כן בכל מיני מסעות קדומים, שדברים פה על האזור, פחות פה על האזור פה, אלא יותר טיפה יותר לכיוון כיוון יותר דרומי, אבל עדיין אפשר להבין משם מה היה האופי של המקום הזה. מי התחבא פה? מי ברח לכאן? מי ברח לכאן? כן, זה עצם השאלה. עצם התשובה נמצאת בשאלה. הם ברחו לפה אנשים, כל מיני פושעים, או כל מיני אנשים שרצו להתבודד. זה המקום שאליו ברחו. למה זה? כי מה שאתם רואים פה, קצת, אם נרדוף אחרי בן אדם מסוים, יהיה מאוד מאוד קשה למצוא אותו. יש לנו את עמוס, שמספר לנו שבאחד הנבואות שלו, שאומר, ויבש ראש הכרמל. כל זה מזעזע, קטסטרופה שיבש ראש הכרמל. שם בתור דוגמה, מדברים גם כן. הכרמל של חברון. אולי הוא מתכוון לכרמל של חברון. זה לא של חברון. ראש הכרמל. כרמל זה, לדעתי, זה שם של יער. זה שם שמבטא יער, או הרבה צמחייה. כשמדברים על ראש הכרמל, ראש הכרמל זה מקום ספציפי. ואנחנו ניגע בזה בהמשך, האמירה שראש הכרמל די מסבכת אותי, אבל זה אני מקדים את הסוף. אבל הוא מופיע בעוד כל מיני מקומות שמדברים על מקום מאוד מאוד, עם המון צמחייה וירוק, הר הירוק כל ימות השנה. לא סתם כותב על זה יורם תהרלב שהיה גר פה לא רחוק מפה, ביגור. צמחייה, מדברים גם כאן בשיר השירים, כי מקום מאוד מאוד יפה, מאוד מאוד מרשים, שמדבר, הוא ככה מתאר שם בשיר השירים, על הראש של הראייה שהוא כמו הכרמל, בתיאורים יפהפיים. ויש לנו עוד כל מיני מקומות פה שמזכרים, גם כן את שנפת דור שהכרמל היה חלק ממנה, או זה קופץ בהתחלה, לפני זה היה באזור של יוקנעם. ומעבר לזה אין לנו יותר מדי חוץ מ... שני אנשים שהסתובבו פה באזור הזה, שזה אליהו ואלישע. ושהם מסתובבים פה באזור הזה, זה נראה כשהם קצת אובססים, יש להם טיפה אובססיביות למקום הזה, כי אחריהם ולפניהם, המקום הזה לא, אין לו יותר מדי סיפורים, אין לו מה קורה פה, למה, מה יש לכם במקום הזה, ואנחנו נקרא בפנים ואנחנו נבין שבאמת זה טיפה מוגזם רצון שלהם להגיע לפה, או אולי מוגזם עצם זה שלא מספרים לנו כל כך מה היה להם במקום הזה. אז בואו אנחנו נתחיל בסיפור שלנו, אחד הסיפורים שלנו, סיפור המעמד. ונתן טיפה שנייה הקדמה, שדיברתי על זה רגע לפני זה, שזרקתי על המוחרקה, שיש סשן של מחקר, בעצם מה שנקרא... גיאוגרפיה תנכית, שאנחנו שואלים, מסתכלים על מקום בתנך, רגע, איפה זה נמצא? ויש שם כל מיני כללים לדבר הזה, כל מיני דברים שיכולים לעזור לנו. יש לנו, מי שמכיר, את היגיון גיאוגרפי, אוקיי? היגיון, קוראים, רואים שם כל מיני מקומות שנותנים לנו ייחוס, ואולי הר מתואר בתור משהו כזה, או אנחנו יודעים פחות או יותר לפי זה להבין איפה המקום שלנו. יש לנו תיארוך. כן, אם אנחנו מדברים אולי על ממצאים ארכיאולוגיים, חרסים, מבנים, ויש לנו עוד דבר שנקרא שימור שמות. שימור שמות שהאוכלוסייה הערבית שימרה פה את השמות של הנקודות על ידי שם. דוגמה, זרעין, שנמצא לא רחוק מפה. זרעין, הלא היא ישראל. בתור דוגמה, סיילון, שילה, ככה בתור ככה כמה דוגמאות, ועוד ועוד. זה דברים שעוזרים לנו. הנקודה הזאת פחות עוזרת לנו כאן, כי
אין לנו פה בעצם איזה יישוב או משהו כזה שיכול לשמר לו השם עליו, אלא רק אתר נקודתי שנבין מה קורה בו. אז שנייה, אז בואו שנייה נסתכל. אנחנו עכשיו שואלים את אליהו, אליהו, אתה אומר מה הסיפור שם? הוא מגיע פתאום, מגיע משום מקום, לא שמענו עליו לפני זה, אין לנו שום סיפור הקדמה. אליהו מגיע ואומר, שנייה, ככה, י"ז, אנחנו נמצאים בספר מלכים א', פרק י"ז. ואומר אליהו, תשבי מתושבי גלעד אל אחאב, חי השם אלוקי ישראל שעמדתי לפניו, אם יהיה השנים האלה, טל ומטר, כי אם לפי דברי. רגע, מי אתה אליהו? מאיפה הגעת? מה אתה פתאום אומר כזה, נותן פה הבטחות כאלו של חייב את הקדוש ברוך הוא לא לתת גשם? מה הסיפור פה? וכנראה הוא באמת היה כזה נביא חזק שהקשיבו לו. הקדוש ברוך הוא הקשיב לו. פתאום שלוש שנים שאין גשם. אנחנו נמצאים פה במצב של קטסטרופה רמה כזאת, שכמעט ונגמר המים לסוסים של אחאב. סוסים של אחאב, איך אנחנו יודעים את זה שנגמר לו המים? ואיך אנחנו יודעים את זה שהוא רוצה לשמור את זה שאף אחד לא ידע מזה? שהוא בא תופס את היד ימינו, עובדיה, ואומר לו, בוא אני ואתה הולכים, אנחנו שנינו מתפצלים, ואנחנו הולכים לחפש מים שלא בטעות נצטרך להחריט את הבהמות, את הסוסים. זה מה שהוא אומר לו. מצב היא כזאת קטסטרופה שהוא גם כן לא רוצה להלחיץ את כולם. שדרך אגב, אנחנו במקורות חיצוניים, אנחנו שומעים על אחאב שהיה לו באמת צי של חיל פרשים מטורף, גדול מאוד. יש כאלו גם כן שרואים את זה במגידו, שרואים שם ערובות סוסים מאוד גדולים, וכנראה משייכים את זה לאחאב ולצי המטורף שלו, של הסוסים. והוא כמובן לא רוצה שכולם יחטפו פאניקה, שעכשיו אנחנו בבעיה עם מים. והוא יוצאים לחיפושים. ופתאום עובדיה, במהלך ההליכה שלו לבד, מי הוא פוגש? אליהו. אומר לו, מה, וזה פה ושם, בסופו של דבר מביאים את אחאב, אחאב מגיע לשם, ויכוח שם, ומה אליהו אומר לו? תביא את כל עם ישראל אל הר הכרמל. כן? ואתה אשלח כבוץ אליי, את כל ישראל להר הכרמל ואת נביאי הבעל 450 ונביאי השעה 400 אוכלי שולחן איזבל. וישלח אחאב וכל בני ישראל ויקבוץ את הנביאים אל הר הכרמל. ואז מפה אנחנו ממשיכים נכנסים פנימה לתוך הסיפור של מעמד הר הכרמל. עכשיו אני שואל אתכם, מה הגודל של הר הכרמל אמרתי מקודם? 232 קילומטר רבוע. לאיפה אליהו אומר לאחאב להביא את כל עם ישראל? יש לנו כזה מקום גדול. לאיפה להגיע? למקום שאמור להיות מוכר. למקום שאמור להיות מוכר. כנראה שכולם יודעים, אם אתה מפרסם את זה לכולם, אז כולם צריכים להכיר את המקום הזה. אז יש פה ככל הנראה מסורת של המקום הזה. כולם ידעו איפה זה נמצא, זה צריך להיות מקום מרכזי. אוקיי? צריך בקעה שכולם יראו את זה. מקום מישורי. מה אתה אומר? יונה, מה אמרת? הפוך, אתה אומר כאילו כמו במה הוא נמצא. יפה. או הפוך, או שהבמה יותר גבוהה, או שהבמה יותר נמוכה. זה איפה הבמה שלנו, כן? כבר מתחיל זה. בואו נמשיך שנייה עם הסיפור. בסדר, נתחיל לחפש רמזים איפה המקום שלנו. ויאמר, ויגש אליה על כל העם, ויאמר, אתם פושכים על שתי הסעיפים, אם השם אלוקים לכו אחריו, אם הבא לכו אחריו, ולא ענו עם אותו דבר. עם כל העם שמע אותו, כן? העם ראה אותו. וכולי וכולי, אני מדלג פה על כל הדברים שלא עוזרים לנו. קופצים ככה לסוף האירוע. בסדר? דרך אגב, אנחנו מסתכלים פה גם כן מבחינת זמנים. כן? כנראה לעם לקח טיפה זמן להגיע, ולקח לנו גם כן זמן, אבל אותו, הזמן של המעמד היה כנראה יום אחד, לפי מה שמתואר פה. ומה קורה שאליהו מוריד אש מהשמיים? מה קורה מיד אחר כך? כל עם ישראל נופלים על פניהם, ומה עושים לנביא הבעל? איפה? נחל הקישון. אוקיי, אז יש לנו פה עוד נקודה שאנחנו נתקור במפה. ויורד... נקודה טובה מאוד, ניגע בה בהמשך.
אז איפה אנחנו צריכים להיות אם אנחנו עכשיו מדברים על הקישון? בעמק. באזור שקרוב לקישון. פה, זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על הכרמל הנמוך באזור זיכרון, הכרמל התיכון שנמצא לנו פה דרומית אלינו, אז אנחנו כנראה צריכים להיות בכרמל, באזור פה, באזור שצמוד לנחל הקישון, כי מורדים כנראה מהר הכרמל למטה לקישון. אז אנחנו לאט לאט מתחילים יותר ויותר להצטופף לנקודה הזאת. עכשיו פה, מה קורה לאחר המעמד? ניצחו, הרגו את כולם, אליהו אומר לאחאב, תישאר פה, תעלה לאכול, כי עוד מעט ירד גשם, אני עולה למעלה, שם כתוב על הסיפור כמה מוזכר ראש הכרמל, הוא עולה למעלה ומתיישב באיזו נקודה מסוימת, ויגהר על המקום, שם את הראש שלו בין הברכיים, ויגהר על המקום, ואומר לנער שלו שבע פעמים, אלה תרד. ובפעם השביעית הוא אומר לו, הנער, מה אומר לו? כף יד, עננה קטנה, הוא רואה ככה מכיוון מדרך ים. דרך ים, אז יכול להיות שאנחנו צריכים לראות את הים, נכון? או דרך הים. שזה פותח לי פה סוגיה שאנחנו מדברים עליה של דרכים עתיקות. דרכים עתיקות, נכון. אם עכשיו נפתח שנייה את הדרכים העתיקות, ונסתכל, נפתח מפה, הרי שעד באותה תקופה הדרכים היו משהו הרבה יותר חשוב מהיום, אוקיי? מסתכלים ככה על המפה הזאת. מצטער שכולם רואים אותי מאחוריי, זה קצת קשה לי, אם תוכלו לעבור קדימה, אני אוכל ככה לראות לכם. דרכים עתיקות, אם נסתכל אולי על המפה הבאה, נסתכל על המפה הזאת שיותר תעזור לנו, יש לנו פה מפה שמגיע מפה דרך פלישתים, אוקיי? שעוד מעט עם ישראל יצא משם דרך הזאת, הקדוש ברוך הוא לא רוצה להעביר אותם. לא קוראים דרך הים? זה קוראים דרך הים, נכון? שהיא עולה פה, ואז היא צריכה לחצות את הדרך, את המכשול הענק שקוראים לו הר הכרמל. כרמל, אנחנו מצאים פה, אתה צודק, גם הירקון, אבל באזור שלנו זה הר הכרמל. אוקיי? עכשיו, איפה אנחנו עוברים אותו? אוקיי, יש לנו את מגידו, יש לנו את מה שקרה, יש לנו עכשיו את כביש 6, שזה נחל תות, נחל יוקנעם. ובמגידו, הנקודה הזאת, אנחנו מתפצלים. יש לנו כמה כיוונים. יש לנו ללכת או לכיוון ישראל, בית שאן, כל מקומות שהיסטורית הם היו מקומות מאוד מאוד רציניים, ועד שזה ממשיך לאזור של מסופוטמיה. אוקיי, מתחיל במצרים, נגמר בסופוטמיה, ויש לנו פה עוד דרך אחת שהולכת לכיוון מערב. שהדרך הזאת עוברת מתחת לכרמל, היא עוברת איפה אמרת? שער העמקים, שעוד מעט אנחנו נראה את המקום הזה, ואנחנו נבין שם למה הנקודה הזאת מאוד מאוד חשובה, אנחנו קוראים לזה שער בכלל. אוקיי, אני מקדים את המאוחר, ואז אנחנו מגיעים לאזור שקוראים לו תל אבו האם, הועם? הועם. הועם? אתה יודע, כל פעם זה רשום לצורה אחרת. ושם יש לנו מפרץ של, מדברים עליו, עוד מימי הפרעונים, שכנראה שהמקום הזה, שם היה להם הנקודה של, שם מכנו את הספינות שלהם. ושם זה הנקודה האסטרטגית, כי אם עכשיו יש לנו פה מרידות, הם יכולים להיכנס דרך שם המצרים ששלטו פה בארץ, ולכבוש פה חזרה את המקום ולהשתיק. זה נמצא ממש בחיפה, המקום היום הרוס, מתחת לבניינים גדולים. מופיע בעמוד ענן. חוף שמן. זה גשר פז, בדיוק יושב שם. זה עכשיו החבש. כן, באזור שם. לא רחוק מהצ'ק פוסט. שעשו את הגשר, אז ממש עשו שם חפירות הצלה, עשו פיילינג, חפרו. כן, שמעתי את זה, ולקחו הרבה מזה, לקחו לפארק, למוזיאון נכט. אז זה בעצם הדרך שלנו, ושאנחנו מדברים על דרכים עתיקות בעבר, על מה אנחנו מדברים על מרקוליס, מישהו שמע עליו? זה שאנחנו זורקים לו אל הדרכים. אל המסחר, אל הדרכים, אל שאנחנו עובדים אותו, שמים עליו זה. אני חושב שזה מרקוליס, סליחה, שזה מרקורי, מלך הדרכים. וואלה. אז יש שם שעושים שם מין כזה רוג'ום קטן ויותר עובדים. והיה לנו עוד נקודות של הדרכים שעבדו אותם, כן? יש לנו פסוק שכתוב שם, מעל כל גבעה נישאה, נכון? שמאשימים, הנביא מאשים את העם שהוא עובדי אלילים, אז איפה הם עובדים? מתחת עצים, עץ רענן וגבעה נישאה. אז
זה עוזר לנו עוד קצת ככה בשביל להבין שיש לנו אולי פה מקום שהוא נקודת הפולחן שלנו, איפה צריכה להיות מקום כנראה מרשים וגדול, ששם היה, שזה מקום, מקום מוכר, נכון? הנקודה הזאת שכולנו צריכים להכיר אותה. נמשיך לי על הסיפור הבא שלנו. לא, אנחנו לא נמשיך לסיפור שלנו הבא, כי אני רוצה לדבר על זה למטה. אנחנו עכשיו נמשיך למצודת הבמה, הדרך עכשיו נפתחת לנו יותר. אוקיי, עכשיו זה היה, בוא ניקח החלק הקשוח שלנו, השונה. או חרבת קהלה, או מצודת הבמה, ככה בתרגום שלה. אנחנו כבר נכנס לשטח החקלאי שלה, לא רחוק מכאן, מי ששם לב לטרסות, מי שהיה תראה את זה. המקום פה יחסית דל בממצאים. למה זה? כי זה בעיקר סקר מה שעשו פה, לא עשו פה חפירה מסודרת. מה שכן יש לנו פה זה את הבורות מים שאנחנו רואים פה, את האבן החוליה פה שאנחנו רואים שהזיז אותה, ככל הנראה מחפירה, חפירת שוד. יש פה עוד בהמשך כאן, ויש פה גם כל מיני מבנים שניצבים פה מסביב. אפשר מי שטיפה אחת בדברים מצליח לזהות את הנקודות האלו. ועכשיו אנחנו מתחילים להיכנס פנימה. אנחנו הולכים עכשיו, בסדר? נמצא מי שיתיישב. אנחנו עכשיו נלך, ניגע בדברים, ועד שאנחנו נעלה עד למעלה, שזה עוד... הבור פה ממש. מתחת לעץ, מתחת לעץ זית. בסדר, ככל הנראה המקום הזה, יש לו שם טיפה שונה, למרות שהם מאוד צמודים אחד לשני, כנראה שפה היה חלק של ה... ישוב, כי יש פה כל מיני גם כן מבנים פה, מסביב פה, ויש פה את המצודה פה, בכל הנראה המשך היה את הכניסה, פה באזור, בנקודה הזאת. זה עדיין לא 75? אני גרוע במתמטיקה, סליחה. לאט, לבנות את זה. אני נמצא עכשיו במשהו שקורא לו נראה מפורק. יכול להיות שזאת הייתה הכניסה למצודה. יש לנו פה בעצם שלושה קירות. אחד שנמצא שם, הפינה החוצה שאני יכול ללך עליה. יש פה עוד אחד שמכוסה לנו כרגע. בסדר? נמצא פה. ועוד אחד שסוגר לנו פה את המתחם כאן בנקודה הזאת. כנראה שהמקום הזה היה בעצם העלייה למעלה, לכניסה פה, מה שנמצא פה מאחורה, שככל הנראה מה שהיה המצודה של הישוב שישב פה, אפשר לראות שם את הטרסה הזאת, שככל הנראה זה היה חלק מבית. אנחנו מסתכלים פה, הממצאים פה מאוד מאוד דלילים, וזה ככל הנראה נובע מזה, שלא אמרתי את זה מקודם, אבל כמות הגשם שיורדת פה, מי שזוכר בעונה שעברה את חיפה בגשמים, שהייתה בכותרות, הצפות מטורפות, המקום הזה סופג המון המון גשם, זה מקום עם 700-750 מיליליטר, מילימטר בשנה ממוצע. זה הכי גבוה בחלק, הכי דרומי, הכי גבוה. גם מדברים על זה שגם בשימון דר, שכתב מון ספרים, אחד החוקרים, אחד החופרים הגדולים של הכרמל, מבר אילן, הוא מתאר באחד הספרים שלו, שהוא חפר את סומקה, שיש ילולות תלולים עד לכדי זרימה של מים, ברמה כזאת. המקום הזה מלא מלא גשם, יכול להיות שעם השנים הדברים נסחפו והתגלגלו למטה אל, ונמצאים קבורים מתחתנו בתוך הסחף. למה זה חשוב גם כנקודה הזאת? בגלל שבגלל הממצאים שעוד שנייה אנחנו ניגע בהם, שגם כן יש להם סימן של הגדול. אז זה בעצם הכניסה פה, חלק פה של הכניסה, ועכשיו אנחנו נגיע פה למעלה, אנחנו נלך פה... היישוב היה במרומי הפסגה? היישוב הסתובב פה, לא במרומי הפסגה, אלא בנקודות האלו כנראה פה מסביב. אוקיי? ושם זה התחיל האזור החקלאי, גם השלוחה שם, השלוחה פה למטה, וככל הנראה הם היו פה מסביב. מאיזה תקופה היישוב? תקופה של היישוב. נדבר על זה פה, סבבה. רוב הממצאים שאנחנו מוצאים פה, בעיקר בכרמל מה שאנחנו מוצאים, זה מתחיל איפשהו בתקופה הפרסית, שם מתחילים לראות כל מיני נקודות, למרות שיש כמה נקודות גם כן
כמו שאמרו מקודם, של תקופות יותר קדומות, אבל התחילת ההתיישבות הרצינית היא מהתקופה הפרסית. השיא שלה, שכמו השיא של כל, כמעט כל הארץ, אנחנו מדברים על רומא, תקופה רומית ביזנטית, שברמה כזאת, שמדברים פה תמיד הכרמל, בגלל שהוא מקום קשה להתיישבות בה, מדברים גם כן על שזה האזור של שבט מנשה, שהוא ואח שלו התלוננו ליהושע שיש לנו יותר מדי עצים. הוא אומר להם, תעלו, תברו את ההר פה. אם זה היה ספציפית פה, יכול להיות שגם כן יש פה את החיבור למקום הזה. שם על זה סימן שאלה ושם את זה בצד כרגע. אבל יש לנו פה למטה מתחתנו, באזור שם, מה שאמרנו, רמות מנשה, הזכרנו את זה מקודם, רמת מנשה, שהיא אזור זה אזור שהוא מלא במים, והוא היה לאורך כל התקופות הרבה הרבה יותר מיושב. הרבה יותר קל להיות שם, וחוץ מזה, למה לעלות עד למעלה? אפשר גם פה למטה, כל העמק הגדול והיפה הזה. למעט התקופה אחת ששם זה נתן פייט וטיפה אפילו יותר, היו פה יישובים, היו פה יותר יישובים, תקופה רומית. כמו היה רומית ביזנטית. שעל הכרמל היו יותר יישובים, יכול להיות ששוב, לברוח שיהודים ברחו לנקודות האלה, אבל אין ספק שהיהודים היו פה והתבססו כמו שצריך. יש פה בתי כנסת מאוד מאוד מרשימים, ומפעלי חקלאות מאוד מאוד מרשימים שמסתובבים פה בכל האתרים. פה זה לא נמצא, המפעלים האלו, זה סיור לסומקה, ככה נתתי איזה רפרנס לשם. בתי כנסת, יש לנו בסומקה. עוד בתי כנסת, זה כנראה קרח גם כן היישוב יהודי. דליה זה שאלה, לא בטוח. אוספיה, כן, היא שאלה זה. ככל הנראה, האזור פה בעצם היה אזור יהודי, יכולים למצוא פה גם כן מקוואות וכל מיני נקודות. אני עוצרת אותך רגע כדי להגיד לך שחלק לא קטן מהאנשים לא הגיע אליהם. בסדר, אני אחראית. כל אחד אחראי על עצמו. אני אחראית למי שבא איתי ולנעלם. אז עליו, אז התפקיד שלך הולך לחפש אותו. לא מצליחה להציג אותו. אלו. אתה פה? שיט, הוא פה. אני מנסה להתקשר אליך. אוקיי, מעולה. אנחנו ממשיכים עכשיו. אני רוצה שתדמיינו שנייה. פתוח את הדמיון. מה? כן, כן, זה הכל נמצא באינטרנט. החלק לפחות. ובן אדם פה עומד לפני כמעט 3,000 שנה ואומר לעם שלם שנמצא מתחתיו באזור הזה שנראה אולי אפשר אולי לתת לו דמיון אולי טליפה לאמפי וצועק עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? עד מתי? זה סעיפים. עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? זאת שאלה טובה, אבל יש פה את הכביש שאל תשכח, 180 מטר. יש לך פה 180 מטר עד למטה, יש איזה נחל שעובר מתחתנו, זה נחל הקישון, והאזור פה, כמו שאתם רואים, נראה מכל הכיוונים. אם אתם מסתכלו עכשיו, כל פעם שתעברו למטה, יהיה לכם קשה לפספס את המקום הזה. מי שבדרך כלל עובר פה למטה לא, ולא יודע על המקום הזה, אז הוא לא רואה אותו, מפספס את הנקודה הזאת. אני עד שלא ידעתי על המקום הזה, לא הצלחתי לזהות אותו. אם אני ככה, שומעים אותי? לא. לא? למטה כן. שלחתי אנשים, אמרתי, חבר'ה, תסתכלו פעם. אוקיי. אז מה יש לנו פה? מה אמרנו שמקודם שאנחנו צריכים? אנחנו צריכים מקום שכל העם רואה, אנחנו צריכים מקום מרכזי שקולטים אותו. העם רואה פה? העם יכול לראות מה שקורה פה? אה? לא? אם אנחנו יושבים שם, אני עומד פה. המקום, אתה חושב שהוא גם בנוי, הוא טיפה יותר גבוה. רואים מה שקורה פה? מתחתנו? אפשר לראות. אם העם נמצא פה למטה, יכול לראות שקורה פה, מתרחש פה איזה משהו. בסדר, אפשר לראות, זה 140 מטר, אני יכול לראות פה את הרכבים פה למטה, יכול להיות שהם טיפה למעלה, יכול להיות שהם טיפה פה בצדדים. אפשר לזהות פה את ה... לראות פה מה שמתרחש פה למעלה. האם שומעים פה למטה? שאלה? לא בטוח, אבל אם אנחנו באותה תקופה, אנחנו מדברים לך על תקופה הרבה יותר מאוחרת, אנחנו מדברים על זה שהיה
מישהו שעמד מול הדרשן וצעק את מה שהוא אמר, אז גם פה יכול להיות שזה התרחש, מה שהוא צעק פה, איזה משהו, כל העם שמע, העבירו את זה הלאה, היה לי את הדרך לעשות את הכינוסים שלהם בצורה כזאת שכולם ישמעו וכולם יבינו מה, מה שמתרחש. וקרבה לנחל קישון יש לנו? יש לנו את קרבה לנחל קישון. מה עוד הדברים שאנחנו צריכים לחשוב עליהם? ממצאים ארכיאולוגיים. אז מה שאמרתי מקודם, צריך לחפש פה חרסים מאותה תקופה. אפשר להגיד שעד לא מזמן לא מצאו פה חרסים מתקופת, תקופה של אליהו, תקופת, קריק תקופת הברזל ב'. עד שעשה פה הסקר של שמעון דר שהזכרתי מקודם, שעשה פה חפירה וכן מצא פה חרסים מתקופת הברזל ב', כן מצא פה שהייתה פה, ככל הנראה שהיה פה איזו התרחשות כלשהי באותה תקופה. האם הדבר הזה מספיק לנו? שאלה טובה. אבל עדיין זה נותן לנו כיוון שכן אנשים הכירו את המקום הזה. המקום הזה כן היה מוכר, וכן המקום הזה, כמו שאנחנו אומרים, המקום גבעה נישאה, כן? מעל דרך עתיקה, שהדרכים העתיקות, הראיתי מקודם במפה, אם תסתכלו על זה ככה, להסתכל על זה בעיניים, כן? אם אני עכשיו רוצה להגיע מהאזורים שם, שכל היישובים, שכמונה... סליחה, שנייה אחת. רגע. עכשיו זה עושה פחות הרעש. כן. מדהים. איי, שומעים אותי אבל? כן. אוקיי, אם אנחנו מגיעים מהאזורים שם, ואנחנו רוצים עכשיו להגיע לאזור של מגידו, של יוקנעם, של תל קסיס, או קשיש, אנחנו צריכים לעבור פה מתחתנו. למה קוראים למחלף פה למטה? שער העמקים. למה שער העמקים? אם תסתכלו פה על הדברים, רואים פתאום את השטח פה נפתח לעמק ישראל, נסגר פה באזור הצר הזה, ונפתח שוב פעם לכיוון עמק זבולון. זה האזור שפה ש... עמק זבולון. שער העמקים, כן. כן, פה זה המקום שקוראים שער העמקים, או מפער קישון, אוקיי? יש פה את האזור הזה, וגם כן האזור הזה, יש לו חשיבות גם כן אסטרטגית. מדברים פה... חוזרים אחורה ל-1907. יש לנו את הבתים של הטמפלרים נמצאים בחיפה, הגרמנים, ומגיע לשם הבחור בשם פון אברהד, פון מולינן, שמסתובב פה. הוא הגיע לפה להבראה, אמרו שהמקום פה זה מקום יחסית שאפשר להתרפות בו, והבחור הזה הוא אקדמאי, בן אדם באמת משכמו ומעלה, ושהוא מגיע לפה תקופת עברה, הוא לא יושב בבית ונח לו, אלא הוא מסתובב פה בכרמל ומוציא בסופו של דבר ספר על כל המקומות שהוא הסתובב בהם, והוא מתאר פה את המקום גם בכתבים שלו, והוא מספר פה שהוא מסתובב פה עם רועה, עם מדריך טיולים שמגיע מהדרוזים, ואותו מדריך טיולים מספר לו על קרב שהתחולל כאן. קרב שהתחולל כאן בין הדרוזים לבין מצביא שכבש, שהיה, בואו נגיד ככה, צבא מאוד חזק, מאוד עוצמתי, שהסתובב בה, כבש פה את הארץ, שקוראים לו מוחמד עלי ואיברהים פחה. מצרים שכבשו את האזור הזה מאת העות'מאנים ב-1831. הוא מגיע לכאן והם מתבצרים כאן על הנקודה הזאת ומונעים ממנו להתקדם. איך הם ירו, איך הם עשו, זה קצת רחוק, זה לא יודע, יכול להיות שהם ירדו ועלו למעלה, והם התבצרו כאן. איברהים פשע יורה לפה פגז אחד, פספס. הם מריעים, מבסוטים, הפגז השני, הם כבר מבינים שהוא כבר מגיע, מתחיל להתקרב אליהם. כנראה הם לא הכירו את שיטת ההכוונות ככה של הפגזים, איך עושים את זה. והיה להם שמחה מוקדמת, ומפה הם כמובן ברחו, וכנראה אומר שיכול להיות שזה נותן לנו הוכחה לכאן שהמקום הזה באמת היה מקום אסטרטגי, שכאן בעצם שמרו על המעבר החשוב כאן
בין שני העמקים. אני רוצה שנייה לקפוץ, ואז אנחנו מדברים עם בחורת ריבת קהלה, מצודה, בעצם קהלה זה מצודה, ולמה במה, איך הגענו לבמה? מנביר, מנבר, מי ששמע פעם מנבר, מי דיבר איתי פה מקודם שיודע ערבית? מנבר, מה זה מנבר? המקום של הדרשן, הדרשן עומד במקום הזה, ובדרשה ביום שישי, היום, עומד במקום הזה, במסגד, ונותן את דרשתו. וככה אנשים קראו למקום הזה, זה השם של המקום. אנחנו מדברים על המוחקה, שהמוחקה דרך אגב, אנחנו מדברים על מסורות, כן, נקודה שלא נגעתי בה. המסורות שיש על המוחקה זה כנראה מהמאה ה-12 רק. רק מהמאה ה-12, מתי שהגיעו לכאן הקרמליטים. הקרמליטים נמצאים שם, מגיע לפה בנימין מתודלה ומתאר את המקום הזה. לפני זה אין יותר מדי אזכורים לאותו מקום. גם מאוד קשה להבין, יכול להיות שכן עלו לשם למעלה ועשו שם איזה פולחן כלשהו, אבל זה קצת לא מסתדר כי זה די רחוק מהדרכים העתיקות. וגם, טוב, לא חפרתי שם, אז אני לא יודע להגיד לכם, יש שם ממצאים ארכיאולוגיים במוחקה. אבל כאן, בנקודה הזאת, יש לנו גם ממצאים, גם זה נמצא לנו, הגיוני שזה נמצא פה, שהיה פה איזה פולחן כלשהו. גם כשאנחנו מדברים על מנבר או קהלה, גם חוקרים קודמים אומרים ששימון דר מזכיר את זה בסקר שלו, שככל הנראה המקום הזה כן משמר איזה מקום פולחני כלשהו שהיה כאן. מה ארי אומר? אריה בורנשטיין? לא יודע. לא יודע מה הוא אומר. למה אתה מזכיר אותו? ארכיאולוג בכיר. אז אני לא יודע מה הוא אומר. זה מי שעשה פה את הסקר ואסף את הדברים, זה היה שמעון דר. הספר האחרון שהכי עדכני זה היה שלו. ניקח אותנו לעוד סיפור. סרט שיכול גם כן, ניתן לנו גם כן בסוף, מה שקורה עם אליהו בהר הכרמל, מה הוא עושה? אומר לו לעלות למעלה, נכון? ואז משנס מותנה, ולאן הוא רץ? לישראל. ישראל נמצא לנו שמה. איפה גבעת המורה? גבעת המורה שמה. יש לנו באורך את גבעת המורה שמה, יפה יפייה. ומצד ימין לה רואים שמה את גלבוע, שמתחת לגלבוע יש לנו את עמק ישראל. את תל ישראל. זה לא עשיתי פה גם תצפית, אז שנייה ניגע בדברים. חיפה, הקריות, כן, נמצא בכיוון הזה. אנחנו ממשיכים לכאן, בואו נגיד ככה, פה זה קריית טבעון. שם באופק הרחוק יש לנו כבר את הרי הגליל, אוקיי? רואים שם, איפה זה ברח לי, את הר התבור, שם באופק, סליחה, ברח לי, לא, מוסתר לנו שם בזה. לא רואים אותו, ראיתי אותו, אני חושב, זה באובך, הוא באובך, לא רואים אותו, סליחה. את המגדל של... זה גבעת המורה שם הגדול, אוקיי? ואנחנו עכשיו קופצים לממשיכו של אליהו, שזה אלישע. רכבת העמק, כן. עוד הוכחה לזה שהמקום פה היה, זה כמו רכבת העתיקה, רכבת העמק עברה פה במאה ה-19, גם היה סיפור מאוד מאוד מעניין. והיא בעלות השם את אליהו ושרה שמיימה. הסיפור שם מתגלגל, עוד שנייה, אנחנו נפתח את הסיפור עצמו, אבל הוא מגיעים, בסופו של דבר הולכים, יש להם מסע לא קטן, ובסופו של דבר הם מגיעים אל יריחו, עוברים את הירדן, ומהירדן אליהו עולה בשרה השמיים, המרכבה תופסת את אליהו, ולוקחת אותה למעלה לשמיים, ואלישע מקבל על עצמו את ההמשכיות של הנביא של אליהו.
והוא מתחיל לחזור אחורה. והוא הולך כל מיני מקומות, יש לו כל מיני נקודות שהוא חוזר עליהן, ובסופו של דבר, שהוא מגיע לתחנה האחרונה שלו, זה בית אל. מבית אל, לאיפה הוא הולך? אני אקריא לכם את הפסוק. כולם יודעים איפה זה בית אל, נכון? פחות או יותר באזור, בשומרון, דרומית לשומרון, והוא עולה בדרך, הוא בנערים, סדר, סיפור הנערים. אחרי שהוא עולה מכיוון יריחו, נכון, והוא מגיע לבית אל. והלך משם אל הר הכרמל. תחשבו כמה קילומטראז' זה, מאוד גדול, כן, מבית אל עד לכאן. ומשם שם שומרון. שומרון, לעיר שומרון, אוקיי? חוזר אחורה. רגע, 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 מה עשית פה, אלישע? מה אתה עושה פה? למה אתה הולך כל כך הרבה? אתה משלש לעצמך את הדרך, הולך מבית אל, הולך עד הר הכרמל, וחוזר חזרה לשומרון. מסע סיכום של הטירונות. והתנ"ך מדגיש את הנקודה הזאת, אבל לא טורח להגיד לנו מה הוא עשה פה. כמו הלנה, הוא מקדש את המקומות של אליהו. מקדש את המקומות של אליהו, זה מעניין האמירה הזאת, אבל... אוקיי, יכול... כן, זה כיוון, אבל עדיין זה זועק. לא משנה מה אנחנו נענה, עדיין השאלה של למה הוא עושה את הדרך הארוכה הזאת, והתנ"ך משאיר את זה בסימן, כאילו, משאיר את זה סתום, שאלה מאוד קשה. אנחנו, כן, הוא גם נשאר פה, גם משיך להסתובב פה. מה עם הסיפור הבא שלנו? לא, עם שונמית. עם השונמית, הגברת השונמית. גבעת המורה, שנמצאת לנו שם, מתחתיה יש לנו את הכפר סולם. סולם משמרת שונם המקראית, שנמצאת ממש מול ישראל. ויש לנו את האישה השונמית. היא אומרת לבעלה, יש לנו פה את הנביא אלישע שכל הזמן עובר עלינו. כל הזמן עובר, בוא נעשה פה עליית גג, הוא יוכל לשבת פה, לישון פה. אז מה, וככה באמת עושים, ואלישע מגיע לשם וישן שם. רגע, רגע, רגע. למה אלישע עובר שם תמיד? יש פה איזו תדירות מסוימת, מאיפה הוא הולך לאיפה הוא הולך. אז ככל הנראה, הוא עשה שם נקודות, הוא הלך בנקודות ל... להגיד, לתת את השירות של הנביא, כן, הנביאים עברו בכל מיני נקודות, אנחנו יודעים את זה משמואל שהוא עשה את זה, והוא כנראה גם כן עובר בשונם ומגיע לאן, אנחנו יודעים את זה מסוף הסיפור. ההמשך של הסיפור, אלישע מדבר עם הגברת, אומר לה, תקשיבי, מה את רוצה? אני יכול לעשות קשרים עם המלך. גחזי אומר לה, אומר, הוא לא רוצה להגיד, בתוך עמי אנוכי יושבת, וגחזי אומר, אין לה ילדים, הוא אומר, עוד שנה יהיה לך בן, והיא אומרת, אל, של, כן, שלא, שזה יקרה, שזה, שלא יהיה פה איזשהו פדיחות. ואחרי שנה הבן הולד, הבן גודל, ולאחר מכן הוא נפטר, והאישה, מה היא עושה אחרי שהוא נפטר? לאיפה היא הולכת? שם אותו על המיטה של הנביא. שם אותו על המיטה של הנביא, ולאן היא הולכת? לכרמל. לכרמל. מה אומר לבעלה? היום היא אומרת. לא שבת ולא ראש חודש. כן? יש פה מקום פולחנית. יש פה מקום, נקודה מסוימת, שקבוע אנשים הולכים לשם. אלישע ככל הנראה הולך כנראה מעיר המשנה למלך, כן, ישראל, והיה עובר דרך כל המקומות האתרים פה, והיה חוזר לנקודה הזאת. והוא עומד, אלישע עומד, ובדרך הוא רואה מהדרך העתיקה את הגברת מגיעה לשם. והוא אומר לעבד שלו, לגחזי, ויקירות איש האלוהים אותה מנגד, ואומר אל גחזי נערו, הנה השולמית הלז, ואתה רוץ נא לקראתה, ואמור לה שלום לך, השלום לאישך, השלום הלז, ואתה אומר שלום. אלישע רואה אותה. אם אנחנו שנייה נלביש את הסיפור כאן, הוא עומד פה, והוא מסתכל ורואה אותה מתקרבת לכאן דרך העתיקה,
ומתחילה לטפס לכאן. הוא אומר לגחזי, אומר לו, תרד למטה, תשאל אותה מה שלומה, מה קורה. תגידו לי, לעלות ולרדת לכאן, כמה זה לוקח, כמה זמן? מפה עד למטה. רבע שעה. רבע שעה, זה לא כזה מורכב לרדת ולעלות. שדרך אגב, אם אני הולך עכשיו למוחרקה, שנמצא בשיא הגובה, שם זה עוד יחסית נמוך, זה 450 מטר, לרדת למטה, כמה זמן לוקח לנו? המון זמן. אז לעלות ולרדת, לעלות ולרדת, יש פה המון עליות וירידות בסיפור של אליהו במעמד הכרמל. פה זה אותה מסתדר הירידה והעלייה, אוקיי? לכן עוד נקודה מסוימת, עוד ויש שאפשר להגיד בשביל מצודת הבמה, לתיובת מצודת הבמה. ומפה הם הולכים לשונה, וכנראה שהדרך לשם, אם הם מדברים על... היא אומרת גם כן לבעלה, מה היא אומרת לבעלה שהיא לפני שהיא הולכת? ערוץ האדיש האלוהים והשובה. זאת אומרת, יש לי פה מספיק זמן ללכת ולחזור. כנראה שהמקום לא כזה רחוק. שזה היה תירוץ, אבל אם הוא אומר, ככל הנראה אם לא מועד ולא זה, כנראה שבאמת אנשים היו עולים וחוזרים. זה היה מקום שהיה יחסית נגיש. אה? לשונם, לישראל זה 40 קילומטר, 41. אה? היא אומרה, יום. אם יש לך סוסים, אני שאלתי... היא רחבה, היא לא רחבה. היא רחבה, כן? וגם אחאב, שהוא חוזר לישראל בסוף האירוע של מעמד הכרמל, הוא רוכב לשם. מה אלישע אומר לו? תרוץ עכשיו מהר, כי עוד מעט כל העמק הולך להיות בוצי מהגשם. עכשיו, שאליהו רץ, מה כתוב עליו? שיש שם נס. והייתי רוח אלוקים עליו, יש פה נס. כנראה שזה באמת, הוא לא יכל, בן אדם רגיל לא יכל לעשות את זה. אה? קיצר את הדרך, הוא רץ. דרך אגב, 40 קילומטר, כנראה הוא הבן אדם הראשון שעשה מרתון בהיסטוריה, כן? הנה יש לנו מישהו קדום יותר למרתון שאנחנו מכירים. עכשיו נקודה, אחרי שסיפרנו כל הנקודות האלו, ואנחנו אומרים פה שצלחתי לשכנע אתכם דרך אגב? לא שכנעתי אתכם. אוקיי, סבבה. אה? זה פשט. זה פשט, ברור שזה פשט. אז אנחנו... כן. אמרת מנבר או מנבר? מנבר, עם ריש בסוף. נון וריש. כן, הוא נון וריש. שזה במה? שזה במה. במה יש מנעסה. מנעסה זה גם כן במה, אבל במה שלא קשורה למקום גבוה. יש מנבר, שזה מקום של מעמד ששם עומד הבן אדם ונותן את האימם. נכון. אז באמת שאלה בנקודה הזאת, ואנחנו... אוקיי, הבטחתי לכם, מי ששמע למעלה, שהבטחתי לכם איזה הפתעה קטנה, ואני קיבלתי טלפון ביומיים האחרונים ממישהו שקוראים לו ז'אבו ארליך. מכירים אותו? אז קיבלתי ממנו טלפון. שאל אותו, באמת זכיתי לטלפון ממך, אומר, אני שמעתי שאתה, ראיתי שאתה הולך לטיול. של המתים לטיולים, ואני רוצה לבקש ממך בקשה. יש פה בריכה. אפשר את זה? יש כאן... אוקיי. יש כאן בריכה. יש פה את המבנה הזה, אוקיי? זה בעצם התרשים של המקום, פחות ניגע בו. אבל יש פה בריכה שמוסתרת כאן, שגם פון מילן מולינן מזכיר את הנקודה הזאת, שאומר שיוצא משם עץ תאנה שיוצא משם, והוא אומר שהוא זוכר שיש איזה מקור מסוים, מקור אחד שהוא מצא, שכתוב שם שיש שם אנשים שמגיעים לפה וחורטים. חורטים את השמות שלהם. נשמע לכם מוכר? מאוד אתר בכרמל? מערת אליהו. אז חיפשנו קצת הדברים, ובסופו של דבר הגענו במאמר של יהודה זיו, שהוא מספר את הסיפור, את המקור הבא. על מצודת הבמה סיפר בשעתו האביר לורנס ז'רווי, אני לא יודע איך לקרוא את זה, צרפתי אשר נשלח מצרפת לארץ בשנת 1660, כדי לנהל השליטים המקומיים מסע ומתן על הגנת הכרמליטים. הכרמליטים נמצאים בסטלה מאריס, נמצאים ב... במוחקה, ואין להם כל כך הגנה, כי יש פה בעצם את העות'מאנים, את המוסלמים, והם רוצים להגן עליהם.
יש לו סיפור, הם הלכו, חזרו, סופו של דבר הם נמצאים פה. והוא אומר, אלה הביאו אותו, בין היתר גם לכאן. והוא אומר, כותב ככה, במקום זה נמצאת בריכה גדולה, בריכה גדולה, ששימשה מזבח לאליהו הנביא. היהודים מעריצים את הבריכה כמקום קדוש, היהודים, ומבלים על ידה לפעמים לילות שלמים בתפילה ובתחנונים. הם קוראים כאן מתוך כתבי הקודש את הסיפור על דבר אליהו וכהני הבעל, וחורטים באבני הבריכה את שמותיהם ושמות בני ביתם, בתקווה שהדבר יביא להם ברכה. 1660 זה מאוד מאוחר לנו, כן? זה יפה מאוד, זה מסורת יותר עתיקה, מסורת של כמעט 400 שנה אחורה, אבל זה... כנראה שזה עוד יותר קדום מהמסורת הזאת. אבל זה כבר יש לנו פה עוד נקודה, שהמקום הזה באמת היה נקודה פולחנית. מי? לא, אבל מאיפה הוא מביא את הקטע? מי? לורס דרווה, הוא מביא פה מקור, אם אתה רוצה, זה רשום פה. מקור, זה מה שחשוב. אני אביא לך אחר כך. אוקיי? עכשיו הוא אומר שהוא היה פה, ז'אבו ארליך אומר שהוא הסתובב כאן, והוא חיפש פה את הזה, הוא לא היה פה לא מספיק זמן, והוא ביקש מאיתנו לחפש שמה את הכתובת, לחפש שמה אולי כתובות. אז מי שמעוניין, לא נראה לי דבר כזה כבר באמיתים לטיולים שעשו חפיוסים ארכיאולוגיים? היה דבר כזה? בטח. אוקיי, אז אני לא מחדש פה שום דבר, אז אנחנו, מי שרוצה, אני עכשיו יורד למטה לעשות שם חיפוש, יש לנו עוד איזה משהו כמו... רבע שעה לדבר הזה, ואנחנו מכאן אנחנו נמשיך נטפס חזרה למעלה, בינתיים תנו לכם מהנוף עד התחנה הבאה שלנו שתהיה כבר למעלה. עכשיו אנחנו יורדים אליה. יורדים אליה? כן, זה פה ממש מתחתנו. איך נקרא את הספר של בולידי? פרס. זה מופיע ב... טוב, אז מצאנו משהו שנראה כמו כתובת. צערי הרב, אין לנו זמן, השבת לוחצת עלינו. פעם הבאה אנחנו אולי נעשה פה זה, נדחוף אולי משהו יותר רציני. יכול להיות שמה שצילמתי עכשיו כן יגרום לטיפה תנועה ליותר סקרנות, ואנשים כן יבואו לעשות פה חפירה ארכיאולוגית. שוב אני אומר, מה שעשו פה זה סקר, זה לא חפירה. עשו פה כמה סקרים, הסקר האחרון זה של שמעון דר, שהוא גם כן מסכם את הסקרים הקודמים לפניו. ואני רוצה לגעת פה בנקודה האחרונה, אוקיי? זה מחזיר אותנו חזרה למעלה השנייה לאבנים הגדולות. ויכול להיות אולי השערה שלי, שוב, כל הדברים פה יכולים סימן שאלה, תשתכנעו, תשתכנעו, לא תשתכנעו. זה גם סבבה, אני אתן לכם פה את החשיבה שלי על חלק מהדברים. בואו נעלה למעלה. זה פה? סביר מאוד להניח שזה הבחור הזה כאן. שזה? פון... איברהד פון מילינן. מילינן, מולינן. אוקיי? זה בכלל אירופאי וזה ערבי. נכון, הוא לבש פה את הזה. שזה זה. בסדר, אנחנו, זה, דבר ראשון, התמונה הזאת, פון, אוקיי? נמצא פה, מראש מצטלם הנקודה הזאת, כמו שאתם רואים, בשיעור מגיע לכאן ב-1908, אוקיי? 1907, 1908, אני לא יודע להגיד לכם בדיוק באיזה תאריך זה היה, אבל בשנתיים האלו שהוציא את הספר, אוקיי? עכשיו, האבנים האלו, בסיפור שסיפרתי לכם על העלייה של אליהו בשרה שמיימה, יש שם משהו מאוד מאוד מעניין. מישהו פעם שמע את המושג מבנה חייסתי? מבנה חייסתי. בספרות. איקס, תקבולת חייסתית. אוקיי, אז זה גם מופיע בשירה, זה מופיע בספרות ומופיע גם בתנ"ך. מה זה תקבולת חייסתית? זאת אומרת שאם יש לי, נגיד ככה, ארבעה איברים, אוקיי, בשיר, האיבר הראשון והאיבר הרביעי, מקבילים אחד לשני, והאיבר השני והשלישי מקבילים אחד לשני. נגדיל את זה טיפה. אם זה שישה איברים, אז הראשון והשישי מקבילים, השני והחמישי מקבילים, השלישי והרביעי מקבילים אחד לשני. עד כאן מובן? תקבולת חייסתית. אם אנחנו מסתכלים פה על הסיפור של שערה של אליהו עולה בשערה שמה, יש פה תקבולת חייסתית.
עם טיפה שינוי כאן. ויהי בעלות השם את אליהו ושרה השם המה, ואלישע, והיה על מן הגלגל. ויאמר אליהו אלישע, שב נפו כי השם שלחני עד בית אל. ואומר אלישע, אחרי השם בחלב שלחני, מזבחה וירדו בית אל. אוקיי, בית אל, יש לנו את הגלגל, יש לנו בית אל. ואחרי זה אומרים, אלישע שוב פעם אותו סיפור, ממשיכים ליריחו. מי יריחו? אומר, שב, תשב פה, אנחנו ממשיכים, אומר לו, אני לא עוזב אותך. אומר, טוב, אנחנו ממשיכים לירדן. שב נפו, כי השם שלחני הירדנה, אחרי המשיכה עם מזבחה, וילכו עד הירדן. והלכו הירדן, ואז בירדן הוא אליהו לוקח את הדרת שלו ועושה את מעבר הירדן, ועוברים לצד השני. הגלגלי אש לוקחים את אליהו, ואלישע לוקח, והדרת נופלת מאליהו. אלישע לוקח את הדרת, ואנחנו מתחילים לעשות חזרה פה. אוקיי? האיבר האחרון שבו נתקלנו, התנ"ך שלי כבר מתפרק, האיבר האחרון שנתקלנו בו, המקום האחרון שנתקלנו בו זה הירדן. אז הוא מגיע עם האדרת שלו ופותח את הירדן. אשר נפלה, ויקח את דרת אליהו אשר נפלה מעליו ויקה את המים, ואומר פותח את המים ועובר. ויראו בני הנביאים אשר, מה הגיע לפני הירדן בסיפור שלנו? יריחו, נכון? אשר ביריחו, מנגד, ואומרו, בואו נחפש אותו, אומרים לו ככה הנביאים שם, וחיפשו אותו, לא מצאו אותו. לאחר יריחו, לאיפה אנחנו מגיעים, מאיפה הוא מגיע מיריחו? בית אל, ועל משם בית אל. הסיפור עם הדובים, דוב לא דובים ולא יער, ומאיפה יצאנו, התחנה הראשונה שיצאנו ממנה, זוכרים? איפה? גלגל, נכון? ותצאנה שתי דובים מן היער, ותפקענה מהם רבים, ולך משם אל? הגלגל, לא אל, הר הכרמל. רגע, למה פתאום אתה שנה לי פה את התקבולת החייסטית? מה קורה פה? מה רוצים להגיד לי פה? אז אנחנו פותחים שנייה את המחקרים על הגלגל, והגלגל זה לא מקום אחד ככל נראה, יש כמה גלגלים. יש כמה גלגלים במפורסמים, שאותם בדרך כלל זה הסיפורי תנ"ך שם מסובבים מסביבם. אבל גלגל, מאמר, אני חושב, של אדם זרטל, שדרך אגב גם הוא אומר שאין, יכול להיות באמת שאפשר לראות פה את המעמד של הר הכרמל. והוא אומר שגלגל זה מקום קדוש, שיש שם כמה אבנים, כמה סלעים. שנמצאים באותו מקום. אז זה לא אותו גלגל, ככל נראה, מאיפה שהם יצאו. אבל אם אנחנו אולי מסתכלים ככה ואנחנו אומרים מאיפה הם יצאו ממקום מקודש, אז אלישע חזר למקום מקודש, מקום שנראה דומה לגלגל. האבנים האלו, פון אומר שזה אולי פרה-היסטורי, לא יודע, זה מה שהוא אומר. יכול להיות שזה באמת קדום, יכול להיות באמת הדבר הזה. תתארך את הדבר הזה, עד שלא עושה פה חפירה מסודרת, חפירה ארכיאולוגית מסודרת, אנחנו לא נדע. אבל יכול להיות באמת שהדבר הזה כן קדום באותה תקופה, וזה מה שהביא את המקום פה שאולי ייחשב בתור הגלגל. משם שם שומרון, שם שומרון חזרה למשימה שלו לעיר הבירה כדי להתחיל להיות בעצם הנביא. קחו מה שאתם רוצים, זה כיוון מה שאני רוצה, זו חשיבה שלקחתי אותה. שכנע אתכם, לא שכנע אתכם, זה כיוון שחשבתי עליו. אנחנו עכשיו עולים לכיוון הזה. שימו לב, הדרך הזאת טיפה יותר מבלבלת, אז תפקחו עיניים, תשתדלו כן לשמור על להיצמד. נקודה אחת מאוד מבלבלת, בה אנחנו נעצור, נעשה שם הדרכת סיכום. הזמן שלנו קצת קצר, אז אולי נוותר עליה, נראה כבר. טוב, אנחנו מתחילים לזוז. טוב, אז עוד שתי נקודות אחרונות שאני רוצה לדבר עליהן, ונסגור ככה את הסיפור הזה. אז האמנתם לי, לא האמנתם לי, החלטה שלכם. אני גם כן מסופק סיפור גדול לגבי הנקודה הזאת. בואו נתחיל לסוגיית המים. מהבחור שהזכירים קודם את המים, הוא פה, מאחורה. אז הוא ישמע את זה אחר כך. סוגיית המים, אנחנו נמצאים כרגע באיזה שלב אנחנו נמצאים? אחרי 3 שנים של בצורת. אוקיי, אז המצב לא כזה קשה, רק הבהמות אנחנו מפחדים להחריט אותם, אבל עדיין יש המון חסר מים. ועכשיו שאם עכשיו אני אבוא ואליהו, כדי להגדיל את הנס, לוקח 4 קדים, ארבעה קדים, ושופך על
המזבח שלו. אם אני עכשיו נמצא בבצורת, עם שלהם נמצא בבצורת, מה אני אגיד על זה? בזבוז! לקפוץ עליו, רגע, בטח יש שם כמה אנשים עניים שאין להם מים, נכון? וחוץ מזה גם תסתכלו על זה שם, על המקום הזה, איפה המים שלנו? בנחל קישון? אז יוספוס אומר שזה הגיע ממעיין. קצת קשה, יכול להיות שכן. יש שם המעיין למטה, מעיין אל רוי. אבל יותר הגיוני שזה הגיע מאיפה? מהים. הגיוני, לא יודע אם יותר הגיוני או לא יותר הגיוני, אבל יש בזה היגיון מסוים שהמים הגיעו מהים. רגע, אז איך הגענו מכאן לים? זה רחוק. אלא אם כאן אנחנו רואים שזה לא המקום פה, אלא מקום אחר. איזה עוד מקום שיש לנו שמקודש שאנחנו מכירים בו מסורת? מערת אליהו סטלה מאריס. עכשיו, אם אנחנו מדברים מבחינת הסיפור של המסורת, הוא לוקח פה בנוקאוט. יש לנו פה מסורות של המקום הקדוש הזה, עוד אפילו, בוא נגיד ככה, עוד לפני הסיפור של אליהו, כל מיני מסורות שם של המקום הזה, שהמקום מקודש. יש כאלה אפילו שאומרים ששקמונה נבנתה במקום הזה בגלל המקום המקודש של למעלה. ברמה כזאת, שם אומר שקמונה לחוף הכרמל, ברח לי השם של מי שכתב אותו. אז זה, ויש שם גם כן מסורות של סקילקיס, בחור יווני שבמאה הרביעית, 150 לפני הספירה, הבחור מסתובב פה ומתאר את החוף של ארץ ישראל, והוא מדבר שם על הנקודה הזאת, ששם יש מקום מקודש, אין שם שום דבר. ואנחנו קופצים עוד קצת קדימה. אנחנו מדברים על 200 שנה לספירה, אוקיי? באזור של המאה השלישית לספירה, יש לנו את הדבר הזה, בסדר? איזה רגל כזאת שכנראה קשורה למזבח, פסל, של מה אמרנו, מה כתוב פה? זהוס שנמצא שם על הכרמל. זה כנראה נמצא, אני לא יודע אם זה הלך לאיבוד או עדיין נמצא במנזר הכרמליטי שם. אז יש לנו שם המון המון מסורות, זה גם יכול להסתדר מבחינת המים. יש שם גם כן, המקום הזה היה מוכר ככל נראה. עוד נקודה, ראש הכרמל. ראש הכרמל, איפה זה ראש הכרמל? יש לנו מקום מאוד מוגדר. אז יכול להיות שזה שם, ככל הנראה זה שם, במקום גם כן מוזכר בנקודה הזאת. באוניברסיטה, לא? באוניברסיטה, יכול להיות טיפה למעלה, כן. ועם שלם גם כן, הלכתי שם, הסתכלתי, עם שלם יכול, קשה קצת לראות, אבל עם שלם יכול להיות שם. איזה עוד נקודות? אמרנו 232 קילומטר רבוע? מי אמר שזה כל זה הר הכרמל אז? אולי זה נקודה מאוד ספציפית שקוראים לה ככרמל בים יבוא, אולי, ואיפה הנקודה היחידה שבה נכנס הכרמל לתוך הים? סטלה מאריס. אממה, שפה אני שם סימן שאלה גדול על הדבר הזה, ואני משאיר אתכם ככה עם הסימן שאלה הגדול שלי, זה רחוק. זה מאוד רחוק. רחוק מישראל, זה רחוק משונם, זה רחוק טוב, בתל סדר, שהוא יכול להיות בטוח שזה היה למסע של כמה וכמה ימים, אבל זה רחוק מאוד. זה הבעיה שלנו. ואם אנחנו עכשיו עושים, וזה גם רחוק מהקישון, כן? וגם אם תגידו שהיום הקישון טיפה יותר רחוק, בגלל הבריטים שעשו שם כל מיני שינויים במקום, אבל עדיין זה רחוק. ולרדת שם, לעשות שם את כל הסיוב, ולהגיע עד לשם, ולשחוט, ולעלות למעלה חזרה, זה מבחינת הזמנים שאנחנו מדברים על זה שרק בעלות המנחה רק אליהו עושה את המעמד הזה, זה תמיד יש שם בכל מקרה בעיה עם הזמנים. אז זה עוד יותר עם הסיפור הזה. אז זה מה שמשאיר אותי בסימן שאלה על המקום הזה שקוראים לו סטלה מאריס. זה הטבלה שאני עשיתי מבחינת הדברים, ככה כדי לסכום את הכל, אוקיי? יש לנו פה את כל המאפיינים שאנחנו מוצאים פה בתנ"ך, אוקיי? יש לנו את תומוחקה. כל זה כתום זה ספק, אין לי באמת תשובה אליה, יש לי את האדומים שזה, חד משמעית, לא? מצודת הבמה, אתם רואים כמה זה ירוק, אוקיי? וסטלה מאריס גם כן פחות או יותר נמצא באותו קו. מה התשובה האמיתית? אני לא יודע. עד שיבוא אליהו. וקווה... שאלה טובה.
שאלה טובה. רגע, אתה מזיק לנו כוס יין של אליהו? כוס יין של אליהו. ונקודה אחרונה שאני רוצה לגעת בה, למה אליהו בחר מכל המקומות דווקא את הנקודה הזאת? למה הוא לא הלך, סתם לדוגמה, למוחקה? למוחקה, סליחה, לגבעת המורה, המורה. גבעת המורה, מי שטייל שם, יש שם איזה פרונקל באמצע, זה בעצם הר געש שהתפרץ ונהרס, ויש שם איזה פרונקל באמצע, ששם זה יכול להיות מקום הרבה יותר מקסים. יש שם מין כזה אמפי מאוד גדול, כל העם יכול לשבת שם ולראות את הדברים. למה לא אולי ב... יש תשובה, מי יש לך פעולה? יפה. יפה, הסרגל, ויש לנו גם כן את... הר התבור, גם כן. אוקיי, למה דווקא פה? מה אליהו מצא במקום הזה? אז כמה תשובות בדבר. והתשובה היא מתגלמת בשאלה של, במשפט של, עד מתי תפסחו על שתי הסעיפים? הכרמל, גם מבחינת השפה שלו, כרמל, שאנחנו רוצים גם כן מבחינת צמח, זה קר ומל. זה יכול עדיין להתמולל, זה יכול עדיין להתמולל עם הידיים, זה לא עדיין רטוב מדי שזה לא יתפרק לי, שזה לא, אני לא אוכל לפרק את המרכיבים, אבל זה עדיין לא יבש מדי, זה עדיין רטוב. אוקיי? יש פה שני דברים. האנשים פה אמרו ככה, מבחינת המיקום של המקום פה, כן? מי פה הגיע מהגולן? היה פה מישהו שהגיע מהגולן, התקשר אליי. יש פה אנשים שהגיעו מהגולן, יש פה אנשים שהגיעו גם כן מהגליל, ואנשים שגם הגיעו מהמרכז, נכון? יש לנו פה אנשים שהגיעו ממצפה יריחו. כן? הם עוקבים אחרי הסימן? כן. דיברתי גם כן עם אנשים שפה... יום בית חבד בספיר. דיברתי... דיברתי עם אנשים פה בדרך, גם כן אמרו לי, אם זה לא היה פה, זה לא הייתי מגיע לטיול הזה, כי זה רחוק לי מדי. אז המקום הזה בעצם מקום באמצע, ובנוסף לזה גם כן יש מאמר של יוחנן אהרוני שאומר שהמקום הזה בעצם היה קו גבול במשך כל הדורות. כן? גם אנחנו מדברים, כל המקום הזה עובר בין מקומות, בין נפת דור לנפת יוקנעם, כן? אם אנחנו מדברים פה בעצם על שלמה שעושה פה יכולת מעבר, מעבר שטחים, כן? וגם כן, הדבר האחרון שיש לנו, זה איזה עם יושב לי במישור החוף בכיוון הזה? הפיניקים. ומי האל שלהם? האל. אל זה האל שלהם. אל, זה האל שלהם, והבן שלו זה בעל. ואשתו של אל זאת אשרה. אוקיי? ועכשיו שהוא מגיע, ומה התפקיד של בעל? כן? חקלאות הבעל, מכירים אותה? יש פה חקלאים. חקלאות הבעל, הוא בא ומוריד בעצם, מוריד מים וגשם על הארץ. יש כאלה שאומרים שזה בעל בעילה של הקרקע, ובעצם ממנה יש לנו את הפריחה הגדולה. ואליהו בא ואומר, פה, במגרש הביתי, פה מדוע תפסחו על שתי הסיפים? אם השם הוא אליקים, לכו אחריו עם ישראל, כאן זה ארץ ישראל, או אתם הולכים אחרי הפיניקים, הצידונים. האם אתם הולכים אחרי הבעל שפה זה הבית שלו? הר הירוק כל ימות השנה? או שאתם הולכים, פה אני אנצח אותו, פה אני אוכיח לכם שהשם הוא האלוקים. ואם אני עכשיו שואל בתור סתם ככה שיתוף, שאני בתור בן אדם דתי שמסתובב פה בארץ ישראל, ואני שואל מה יש בכל מקום, איזה מקומות אני יכול להפיק מכל אזור ואזור, אז אני יכול להסתכל על הכרמל ולהגיד, יש פה את התרבות הגם וגם שהמורכבת כל כך, שאליהו בא ונלחם נגדה, ויכול להיות שבגלל זה הוא הסתובב כל כך הרבה, כדי להגיד, אני עכשיו, אין דבר, זה אין גם וגם, זה רק דבר מאוד מאוד חד. ואחרי זה הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה צריך טיפה לעדן את הדברים, ולכן יש לו את ההמשך שלו אליהו, יכול להיות שזה בעצם האמירה של הכרמל שאנחנו מוצאים כאן. אנחנו עכשיו נעלה למעלה, נעלה לרכבים, יש לנו פה שביל אפר יחסית מסודר, עלייה עדיין טיפה מוקבת, ושבת שלום. חבר'ה, תודה רבה לישראל פורט. נדרשת בשבילנו בזיכרון יעקב, מדריך בכיר, הוא בן 29 רווק. גם חשוב להגיד. עכשיו אני אומר, עכשיו מי שלא מחוטף פה לעמיתים לטיולים,